טוב חברים, טוב לחזור הביתה. אז היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון פורטנייט. וואו, זה המשפט שלא אמרתי חודשים. בסרטון שהיום אנחנו הולכים לראות מה קורה בפורטנייט. אני לא שיחקתי במשחק הזה קרוב ל-100 ימים, והשתנו כל כך הרבה דברים. אני הולך להגיב לדברים, ואני הולך לנסות דברים שאתם רציתם שאני אנסה. אז שנייה לפני שמתחילים את הסרטון של היום, אני רוצה לדבר איתכם על הספונסר, WeCodes. אוקיי, אנחנו יודעים שאחד מהדברים הכי מגניבים בפורטנייט זה בעצם כל הסקינים והשיתופי פעולה שהם עושים ביחד עם המון חברות. מרוול, דיסני, נטפליקס עם Stranger Things והכל. אבל הסקינים האלה עולים בעצם V-Bucks. אחד מהדברים שהם בעייתים ב-V-Bucks זה שבשביל להשיג V-Bucks אני צריך לשים את הכרטיס אשראי שלי באינטרנט, שזה דבר שהוא לא בטוח. ופה מגיע הספונסר של היום, WeCodes. ל-WeCodes יש את האתר הזה, שזה בעצם אתר שיהיה לינק בתיאור, אני ממליץ לכולכם להיכנס ולראות אותו. הוא אומר לכם איזה סניפים באזור שלכם מוכרים קודים למשחקי מחשב, במקרה הזה קודים ל-V-Bucks במזומן. כלומר, אני לא צריך לבוא ולהביא את הכרטיס אשראי שלי, אני יכול לבוא עם שטר, לתת למוכר את השטר, ואני מקבל עם SMS לנייד את הקוד שלי ל-V-Bucks. ככה בעצם אין לי שום חשש מזה שיגנבו לי את הפרטים של אשראי, או כל דבר כזה. אחת מהשאלות שקיבלנו בפעמים שעברו זה בעצם האם זה עובד בכל הפלטפורמות, PlayStation, Xbox, כל המסביב. אז קודם כל, כן, ותנו לי להסביר לכם איך עושים את כל התהליך הזה. אני בעצם הלכתי לפה, שזה המפה שלהם, מצאתי את החנות הכי קרובה לבית שלי, הלכתי אליה, שילמתי במזומן, וקיבלתי את ה-SMS הבא. ה-SMS הזה יש בו גם את הקוד, ויש בו גם את המקום ששמים בו את הקוד. אז אני אלך לפה, אני מחובר לחשבון שלי, ואני שם את הקוד. עכשיו, מה שאני עושה זה אני בוחר באיזה מכשיר אני רוצה שזה יהיה. האם אני רוצה את זה למובייל, לפי-סי? אני יכול גם לנינטנדו סוויץ', לפלייסטיישן ולאקסבוקס. אני לא יכול בחשבון הזה כי הוא לא מחובר לפלייסטיישן, אבל אם הוא היה מחובר, הייתי יכול לבחור שמה באופציה של פלייסטיישן. כלומר, הקוד הזה עובד גם לפלייסטיישן, גם לאקסבוקס, גם לסוויץ' וגם לפי-סי. וגם למובייל, זה המון פלטפורמות. וזו הייתה אחת מהשאלות שאתם שאלתם אותי הכי הרבה, אז כן, זה עובד גם לפלייסטיישן ולכל פלטפורמה שהייתם רוצים. אני בוחר ספציפית בפי-סי, עושה נקסט, ואז פה אני יכול לעשות קונפירם. כמו שאתם רואים כרגע יש לי 700 V-Bucks, לחצתי PC, אני עושה נקסט, אני עושה קונפירם, וזהו, מאוד פשוט התהליך הזה. כמו שאתם יכולים לראות, 3500 V-Bucks נמצאים בדיוק פה, ואני יכול לקנות איזה סקין שבא לי מהחנות. די, יש את מיסטר מיסטיקס, אני מת, זה כזה גדול, מה פספסתי? אז תודה רבה ל-WeCodes, תיכנסו ללינק למטה לפחות לראות איזה חנות הכי קרובה לבית שלכם, ובואו נתחיל בסרטון. זה יש את סאמר, זה סאמר. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים טילדה טאוורס, סטייל הלווין, יש פה את הטאקו. למה הכל פטריות? מה קורה פה? לא מספיק זמן בשביל שיהיה כזה שינוי, מה זה הדבר הזה? למה כל הדברים פה קריסטלים? New location, reality tree, אוקיי. איכשהו אולי קשור לקווין הקוביה או משהו, זה שוטגנים? זה שוטגן וזה גם. לא, זה לא שוטגן, זה משהו מוזר. למה הפכתי לאיכסה? כשאני רץ אז אני איכסה? בגלל שאני קרום? תמות. יואו! אוי אבוי, הוא הרג אותי. אני לא הבנתי איך אני עושה דברים. אוקיי, הורדנו שני דברים מהרשימה של דברים שהיינו צריכים לעשות. היינו צריכים את הקרום הזה אמרתם לי, אמרתם לי גם את הזאב. אמרתם לי לחפש מקומות חדשים? אנחנו גם צריכים לנצח. הכמות של השינויים במפה מאוד מעניינת אותי. כאילו אני במקום שהכל פה מוכר, אבל מצד שני גם לא כזה מוכר. כאילו מצד אחד, כאילו אני כן מכיר את הכל פה וזה כן מרגיש לי מוכר, אבל זה לא 100% פה. זה כאילו לא 100% מוכר, זה ממש מוזר לי. זה... אוי, חמוד! כאילו, מאוד מיותר, מאוד מיותר, מה שהוא עשה לי זה עשה לי כזה. טו. איזה יופי. אוקיי, יש שם הבן אדם, בואו נתקוף אותו עם הרובה החדש שלנו. אפשר לפגוע בכלל, בבקשה? יש פה איזה סימון על המפה, שאני לא מבין כל כך מה הוא אומר. מה שכן, אני יכול לשתות פה שתי שיקויים. יש פה לוח מודעות, אולי איזה באונטיז וכאלה. זה הגיוני. להוסיף גוגן, זה מה שרצינו. רצינו איך למצוא את זה. הופה, בואו ניקח לו את הכסף. אוקיי, מה זה הגוגן הזה? ויש פה את השוטגן, את הסנייפר שלנו קצת יותר חזק. מה זה עושה? קוראים לזה אקספלוסיב גוגן כי הגום התפוצץ. למה אני לא קישרתי את זה בראש שלי? אנחנו צריכים להרוג את הבחור הזה. אוי, זה חזק. אוי, כזה של הלווין. מצוין. RPG של הלווין. אוי, RPG של הלווין יותר חזק. כאילו משמיים. כי מי צריך נשק מדויק שיש לכם RPG של הלווין. אוקיי, אז הבן אדם נמצא פה, אני מניח שזה הוא. גו. עם גו. אקספלוסיב גו. אוי, הוא מתפוצץ עליי. הרגתי מישהו, טכנית הרגתי אותו.
לא חשבתי שהגוגה מתפוצץ עליי והוא יהרוג אותי. איך נתהייתה פה הריגה? יאללה, בואו ננסה עכשיו לנצח. אה, נכון. יש פה דרגן בול. אומייגאד, אני בשוק שמספסתי את הדרגן בול. היה פה איזה כמה מאה, נכון? היה גם איזה משהו כזה. אוקיי, אז יש פה את הריאליטי טרי, שהוא מקום חמוד. זה הפסל של דה רוק, אם אני לא טועה. ושם היה את הזה של ספיידרמן. הרי אני כן עוקב. סוג של... זה היה קטע עם הקוביה, נכון. היה פה את הארמון הזה עם הקוביה. מעניין עם הסיבה שאף אחד לא נוחת איתי, זה בגלל שאין פה לוט. מה קרה? למה השתגרתי דרך קיר? אפשר לעבור דרך קירות פה. זה מוזר. אוקיי, ויש פה שדה חיטה שלם שהוא גם במקום כזה. עוד תרנגולת רפאים הזאת, כי ממני. אוי, תמיד לבוא באמצע, זה הכי טוב. הזאב הזה, זה אומר שיש מישהו שהוא זאב? או שזה אומר, אוקיי, זה זאב. חשבתי שזה אולי איש זאב. בואו נלך לצורה של המערבולת שיש במפה, ואז אחרי זה נגיע לזון. מה זה? קרום שוטגן, למה לא? או, וסנייפר, או, וזה! זה נותן לי לרקוד ולהפוך לזאב. את האמת שאני לא כל כך רוצה להיות זאב. זה מצחיק זה שכאילו, יש דברים בפורטנייט שאתם יודעים מה הם עושים בלי שאני אצטרך אפילו לחשוב על זה קצת. למה אני שלולית? אני פשוט שלולית. אוקיי, מישהו יורה פה. מה שלי עם יריות כאלה? אני לא חושב שאני אצליח באמת להבין מאיפה זה מגיע עם כל הלבן שיש פה באזור. טוב, אז רצחתי את מאסטר צ'יף. יש פה כזה. ואני התאבדתי. היה שם כתר על הרצפה. מה זה אומר? וואו, יש פה מלא אנשים שרצו גם ללכת לחווה. אני לא יודע איך אני מרגיש לגבי זה. ואיך אני מרגיש לגבי זה שהכל החשיך פתאום. גם לגבי זה אני לא בטוח. אני כן בטוח איך אני מרגיש לגבי זה שמצאתי שוטגן. מרגיש עם זה סבבה. והסולט רייפל, אוקיי. מצוין. צריך להיות מאוד קשוב, יש פה מישהו עליי ממש. כאילו אני די בטוח שממש מעליי. ביי ביי. אוקיי, זה אזור של הלווין, זה כנראה למה... כולם באו לפה! הם הפחידו אותי ממש. למה לצאת מהגיהנום עליי? בואו נעשה פה שילד. הם שיהרסו את הקיר בינתיים, אני בסדר גמור עם זה. הופה, הופה, הופה. אפשר די, אפשר די, אני לא אוהב את החושך הזה. אוקיי, אפשר לעוף מפה? תודה רבה. אני רואה שם את הבחור. מאה. סבבה. זו גם את. עכשיו, האם יש פה איזה משהו שמעניין אותי? לא יותר מדי חוץ מאמו, ואולי ליבר אקשן שוטגן, למה לא? שיהיה סופר חזק. טוב, אני לא יודע אם אפשר להרוס את המכוניות או לא. בואו נעשה. כזה. אוי! זה סתם בשביל הכיף, זה לא שימושי בכלל, אבל בואו ניסע לנו. 8 אנשים בחיים, זה לא כזה קריטי נראה לי לעשות רעש. הרגתי אותו, אומייגאד, זה היה יפה. לא ראיתי אותו אפילו, אני לא מאמין! למה אני הולך למקומות שכולם הולכים אליהם? אני לא יודע לאן אני הולך. מגנטים ישר למקומות שאני הולך אליהם משום מה. למה זה רובה כזה חלש? תודה. אני יורה בו מרחוק עם סאב משינגן ושואל למה זה רובה חלש. אוי כן, זה המבנים שאפשר לעבור דרכם. מוזר. אני לא אתרגל לזה. וזה להפוך את עצמך לסליים. אני סליים מתגלץ. רואה פה נומטיק, מה אני עושה עם זה? אני יכול לקנות נשקים? מה אני עושה? זה קטע שאני יכול להשכרה לעבור דרך מבנים עם הדבר הזה? או שלא? כן, אני יכול. אוקיי, זה סאב משינגן מושתק. שזה מצוין לנו, זה אומר שלא יבואו אלינו מיליון אנשים אחרי שאנחנו נשתמש בו. מת מיסט. זה הספרי שמרפא אתכם או משהו כזה. כן. כמו פיצה ג'ונזי. והוא מת. מצוין. אוקיי, בואו ניקח לו את המטריאלס, בואו ניקח לו את הבניות. דרך הכי שובה להיכנס למשחק, זה באמת לקחת את העבודה הקשה שמישהו אחר עשה. יש שם מישהו. והוא מת. אני חושב שאם אתם הורגים עם הנשק הזה, אז הוא משתפר. שזה חמוד ברמות. לא הבנתי שזה הפיצ'ר, אבל נראה שכן. יואו! אה,
אוקיי, הוא מת, הזאב עליי. אה, אפשר שהזאב הזה יעזוב אותי כבר? לא נעים לי. אוקיי, מה הסופה הזאת עושה? זה מעניין. אוקיי, ואנשים יורים עליי, כי... למה שלא תראו עליי כשאני צונח? מבין אותם תכלס. אוקיי, אנחנו עכשיו בזון. סבבה, למרות שאני לא מרגיש שיש מספיק קאבר מסביבי בשביל שאני ארגיש בנוח עם עצמי. יש שם הפרפר, זה רפרנס לאירוע של הפרפר. מה זה נותן לי? יכול לי להריח שחקנים, אני מניח. אוקיי. אם אני יכול להריח שחקנים, זה ממש מגניב אז. אני מניח שזה מה שזה עושה. זה לא מגניב. אוף, איזה עצבים. האם זה מרפא אותי גם? זה לא מרפא, זה מחזיר רק שילד. איזה באסה. אוקיי, הם שניהם פה אחד על השני, אני לא צריך להיות פה באמצע. שיהיה לכם בשמחה, אחים שלי. לברוח. כן, אין סיבה שאני אתעסק להם בקונפליקט. יש 5 אנשים בחיים, הם 2 מהם, אנחנו צריכים למצוא עוד 2 בשביל שלא יבואו אליי מאחורה. אוקיי, אז שם יש 2. אוקיי, אתה תעזוב אותי. תעזוב אותי, אדוני. כתר שלי זה לא עניינך. אוקיי, אז הוא שמה, אבל זה אומר שיש עוד מישהו איפשהו. חשבתי שהפרפר הזה זה מישהו. אוקיי, הוא שמה. 100. אני לא רוצה להיות הבן אדם שהורג אותו, כי אני צריך עוד להרוג עוד מישהו חוץ ממנו. הבן אדם האחרון, הנה הוא, אוקיי. אוי ובוי. טוב, אז אנחנו יודעים איפה שני האנשים האחרונים. לא, אני לא מאמין, אני לא מאמין שנגמר לי האמר, אני לא הכרתי את הנשק הזה. טוב חברים, אז אחרי באמת... כל כך הרבה זמן שלא שיחקתי פורטנייט, אני חייב להגיד, אני מאוד שמח שחזרנו לסרטון לראות מה השתנה. אם אתם רוצים עוד סרטונים, אתם יודעים מה לעשות, לייק, תגובות, אולי נעשה גם שינויים במפה, מי יודע. תזכרו להיכנס ללינק בתיאור של וויקודס בשביל לקבל וי-בקס. זה לפי דעתי מדהים שאפשר לקבל וי-בקס בלי להכניס כרטיס אשראי, אבל זהו זה. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבות, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.